בחג הסוכות הקרוב, מעבר לסוכה וארבע מינים, יש דין מיוחד של מצוות הקהל שקראנו פרשת וילך, וצריך לראות מה הרלוונטיות של הקהל הזה לדורנו. יש ניסיונות באמת לחדש את המעמד הזה, למרות שהלכתית, אמנם הוא לא תלוי בבניין בית המקדש, מעמד הקהל, אבל הוא קשור למועד שנת השמיטה, כמו שכתוב, שאומר משה רבנו, ויצב משה אותם למור מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני השם לוקח המקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקל את העם, האנשים והנשים והטף וגרך אשר בשעריך למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את השם לוקחם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. את מצוות הקל שאנחנו זוכים, צריכים לזכות לקיים אותה ביום השני של סוכות, דיינו ביום הראשון של חול המועד סוכות, היא מצווה שמתקיימת כשעם ישראל נמצא, כשיש יובל, וכשיש יובל יש שמיטה, ויש שמיטה אז יש גם את מצוות הקהל. רעיון המצווה הזאת הוא דורש הבנה, כמו כתוב, במוצאי שביעית בן דוד בא, כך מופיע הגמרא בסנהדרין. זאת אומרת, אחרי שנת השמיטה יבוא בן דוד, יבוא מלך המשיח. אז זה מקור מאוד מעודד לקראת השנה הקרובה, אבל יש גם מקור אחר. בגמרא, מסכת עבודה זרה בירושלמי, מופיע סיפור אחר. אני קורא מהירושלמי, מסכת עבודה זרה, ממש בתחילת המסכת. אמר רבי יוסי בר יעקב, במוצאי שמיטה, מלך ירובעם על ישראל, הדאוד הכתיב, מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה, בחג הסוכות, בבוא כל ישראל, לראות את פני השם לוקח, במקום שיבחר, תקרא את התורה הזאת, נגד כל ישראל. אז מה הקשר? ירובעם בן נבט, מגיע הרגע של מוצאי השמיטה, יש מצוות הקהל, ועכשיו השאלה, מי זה המלך שיקרא את הפרשה, את ספר דברים, קטעים מספר דברים בפני כל עם ישראל? מי זה יהיה המלך? מלך ישראל או מלך יהודה? אומר לעצמו ירובעם, הרי בסופו של דבר, בזמן שקוראים, מישהו עומד. מי עומד? זה מלך יהודה, ואני יושב. אז הם יגידו שעדיף שיקרא המלך שהוא המלך המקומי, שזה מלך יהודה, ירושלים, יהודה, ולכן ייתנו לו את הכבוד לקרוא את פרשת המלך. ואם אני אקרא שני, אחריו, זה בושה, גנאי הוא לי. אם אני לא אקרא, הביזיון הוא לי. קיצור, מכל מצב הוא מבין ירובעם שהמציאות הזאת של הטקס הגדול, שכל עם ישראל עומד, והוא יקרא שני, או שהוא יעמוד והמלך יהודה יישב, והוא מבין שהמצב שלו לא טוב, ואז הוא מבין שאם הוא ילך ולא יעשה שום דבר, אז כולם יישארו עם רחבעם בן שלמה, וישארו מלכות יהודה מאוחדת עם מלכות ישראל. ואז הוא הולך ומקים אלטרנטיבה בדן ובבית אל של עבודה זרה, עושה מחסומים בדרך לירושלים. זאת אומרת שמוצא שביעית זה גם מקום של בן דוד בה, וגם מקום שבו אפשר להגיע למחלוקת שמחלקת את האומה ליהודה וישראל, וזה כמובן דבר חמור ביותר. התפקיד של המלך ביום הזה הוא לקרוא את ספר דברים, הוא קטעים מהספר הזה, וזה לא סתם שדווקא המלך קורא. אנחנו רואים בטקס כפי שמוביע בספר החינוך על פי הרמב״ם, יש ממש טקס, מי מעביר, גבי הכנסת מעביר לזה, ובסוף מביאים לכהן, מביאים לכהן הגדול, והכהן הגדול מביא את ספר התורה למלך. לכאורה מי שאחראי על התורה בעם ישראל, כתפתי כהן ישמרו דעת, הכהנים היו צריכים, הכהן הגדול היה צריך לקרוא את התורה. אבל לא, מלך קורא את התורה, כי עניינה של התורה הוא להשפיע על החיים המעשיים. המלך התפקיד שלו זה נהל את המדינה על פי התורה. ולכן המלך הוא זה שמקריא את התורה ולא הכהן גדול. איזה מלך, מלך יהודה, מלך ישראל, זה כבר מאחורינו. אבל ודאי שהתפקיד הזה של המלך לקרוא בתורה,
הוא תפקיד חשוב, כי הוא זה שצריך שהתורה תתממש במציאות של החיים. ההפך מהרעיון של הפרדת הדת והמדינה, המלך צריך לקרוא בתורה ולהכתיב את החיים הלאומיים שלנו על פי התורה, מתוך מה שהוא למד מהכהנים וכולי. אם כן, זה דבר חשוב אחד במעמד הזה של הכל. והדבר השני זה התחדשות של מעמד מתן תורה. אנחנו רואים שהמעמד מתן תורה נקרא יום הקהל. זה הכינוי, הקהל, התקהלות. יום הקהל זה יום מתן תורה. אז אחת לשבע שנים במוצאי השמיטה, אחרי שאנחנו כבר בשנת השמיטה עזבנו את השדות והבנו שהארץ שייכת לקדוש ברוך הוא, ברצון נתן לנו אותה, אז אנחנו בשנה הזאת לא זרענו ולא חרשנו, והגיע סוף שנת השמיטה, אנחנו גם יוצאים לסוכה, דירת ארעי, המילה ארעי מבטאת לכאורה דבר הכי יציב בעולם, אדמה, אבל ארעי זה ארעי, זה זמני, אנחנו זמניים, והלימוד הגדול שלנו פה זה התחדשות מעמד קבלת התורה, יום הקהל, לכן שקוראים את התורה, קוראים בטעם עליון, במתן תורה, וגם קוראים בטעם עליון באירועים שבהם אנחנו לא קוראים את התורה כסדר, אלא קוראים בצורה מיוחדת קטעים ממנה. ולכן במתן תורה יש טעם עליון, כי זה יום הקהל, זה יום שכל עם ישראל נמצא ביחד. גם נשים, שבדרך כלל מצוות עשה שהזמן גרמה פטורות, הזמן גרמה, זה תאריך מסוים, אז זה זמן גרמה. לא, גם נשים ולא רק זה, גם תף, לתת שכר למביאים. ואת כל הטקס הגדול הזה נועד להחזיר לעם ישראל אחת לשבע שנים את המעמד הגדול הזה של מתן תורה, שיש בו מימד של יראה, של אחדות, כן? והתייצבו בתחתית כל עם ישראל ביחד, מאוחדים, אז שנזכה להתקרב לימים שאנחנו מאוחדים, ושמלך ישראל קורא את התורה, ושהתורה הופכת להיות נחלת עולם המעשה, ולא שייכת רק לבית המדרש. שיהיה חג שמח.